הפודקאסטים של ישראל. האמת, רחל, מה? פודקאסט מתלבשות על זה, אני מה זה מתרגשת, כי הייתה לנו הפסקה. הייתה הפסקה. בואי נשתף את המאזינות בשינויים האישיים, ככה ממש במשפט. יאללה, ברור. אז רחל מונתה, את תגידי, השינוי האישי האדיר שאני פה מרימה לה 24/7. נכון. כיף גדול, ספרי לנו. ממש אתמול התחלתי את השבוע הרביעי. כראש מחלקה לאופנה במרכז האקדמי ויצו חיפה. איזה כיף. זה ממש כיף, אני בהיי של החיים. אין לי זמן לנשום, אבל אני פשוט בהיי, זה מדהים. נכון, נכון, זה שינוי אדיר. אני, אני באמת חזרתי לסורי, מה שנקרא, חזרתי לעולמות הטק, הפעם בכובע שאני כל כך אוהבת, שזה בעצם... יצירת, יצירת תוכן, מיתוג, שיווק, כל מה שקשור בחברת טבולה. מה הטייטל שלך? Recrecuting Marketing Manager, תמיד מצמידים wow. טייטל oh. כזה זה בטק, אבל כן, אבל אני, אני עזבתי את הטק מסיבות שכאילו שמאסתי בו, וחזרתי עכשיו עם אנרגיה ככה מחודשת, וזה מדהים איך אנחנו באותו שבוע, לא יאומן. שתינו קיבלנו את הבשורה, כאילו, את התקבעת אה, לויצו ואני לטבולה, וזה כזה היה מאוד... אה, זה ממש, היה מטורש, כאילו, מטורף. ממש, סנכרון מטורף. סנכרון אדיר, אבל כמובן שעל הפודקאסט אנחנו לא מוותרות, הוא לא הבייבי מבטרות. שלנו. הגענו עם ה-DNA הזה. לקחנו נשימה, ו... התמקמנו, yes. כל אחת בכיסא החדש שלה. הכיסא החדש. כיסא המנהלות <ossing> החדש שלה. האמת שלי, עוד לא קנו כיסא, יש לי, את לא מבינה איזה דרישות יש לי מהם עכשיו. לבחור וילון לחדר, לקח שלושה שבועות, בסוף מצאתי. ראיתי בסטיור. וככה זה עם כל דבר, אפילו עם המחשב. מה, אין מצב שלא היה לי מחשב ורוד, רעות. הדיבה, הדיבה הגיעה. לא, אז אצלנו זה היברידי, שזה גם כן מורכב, חפיפה ותפקיד חדש בהיברידי, ומהבית ועם הבידודים, הילדים שלי עדיין קטן, כלומר, הכל מאוד מאוד כאוטי, אני מתחברת לכאוס, אבל נראה לי שדברים קורים לטובה, כלומר, תמיד בסוף בסוף הפאזל זה. אז זו הייתה הקדמה, אנחנו ככה משתפות. הקדמה פלוס התנצלות קטנה על זה שהיה לנו איזה gap קטן של איזה שבוע שבועיים. נכון, gap של שבוע שבועיים, אבל כן, גם בתקופת הקורונה, אם ישמעו את זה בעוד חמש, שש אנחנו ב-2022, קורונה, כן. כל שני וחמישי מישהו מאומץ. שלהי כן המגפה. איש, בדיוק, זה השאיר אותנו בבית פעם-פעמיים, וכאילו, באמת, אבל הנה, הנה אנחנו כאן, הננו <אח> כאן. כן. אז רחל, בוא נחזור לפתיח האייקוני, על מה? אנחנו הולכות להתלבש הפעם. וואו, אנחנו מתלבשות הפעם על משהו שבעצם אי אפשר להתלבש עליו, אי אפשר להתלבש אותו, אי אפשר לגעת בו, אבל אפשר לראות אותו. נכון. ואפשר לדמיין שאנחנו בתוכו, ואולי אפילו... לא רק לדמיין, אלא לראות את עצמנו בתוכו, ואני מתכוונת לאופנה דיגיטלית, דיגיטל פאשן. וואו, שזה וואו. נושא שזה חם, זה בוער, זה נושא חם, בוער, לוהט. לוהט, רותח, קודם כל, כל בכלל הדיגיטל. כל העניין של המטאוורס וה-AV ו-IV ומציאות מדומה. ועולמות הגיימינג. ועולמות הגיימינג, כלומר, בומרית כמוני במרכאות, שכאילו שלא ששה לעולמות האלה, חמודה, תתאפסי על עצמך. תתעוררי. תתעוררי, זה שם, זה בועט, זה אפילו לא דור הזיק. כלומר, מי שלא שם, מי שלא מבין שזה השלב הבא, שזו, כלומר, זו המציאות החדשה, נכון? היא מדומה. יש נכון. שיגידו שלא כל כך מדובר, אבל זו המציאות בו, בו החדשה. בואי נעשה סדר, בואי נסביר. אני מניחה שרוב ה... לא רוב, אבל חלק יפה מהמאזינות שלנו ומהמאזינים, לא בדיוק בפוקוס על מה זה מטאוורס. נכון, אז... אז בואי, את עכשיו נציגת עולם הטק, תעשי לנו <laughs> איזה... אז באמת, מי שלפני חודש בערך, אה, צוקי. צוקרברג מר השיק. מרק צוקרברג. נכון, אז מפייסבוק עברנו למטה, שבעצם הוא מציע לנו איזשהו עולם וירטואלי. עכשיו, כשפייסבוק שמה את, את עולם הווירטואל בפרונט, אנשים מתיישרים רגע, לפיו. רגע, תעצרי, עולם וירטואלי, תסבירי. עולם תסביר. וירטואלי, זה אומר שיש לך אה, אבטאר. אבטאר זו דמות, איך את מגדירה את זה? דמות אה, וירטואלית, אין, אין מילה אחרת, זו דמות וירטואלית. בדמותך. בדמותך, בצלמך ובדמותך שחיה בעולם וירטואלי. כלומר, את יכולה לבנות לך את העולם שלך, את יכולה תיאורטית בעידן המטאוורס לעשות פגישות, ישיבות, שיחות, דייטינג, להתלבש כמובן, לכל הכל בעולם וירטואלי. לצורך העניין, את, לא, את יכולה לא לצאת מהבית פיזית, אבל אבל, מבח... להיות, בכל אבל מקום. להיות בכל מקום, ומבחינה רוחנית, את לא תרגישי ניוון. מבחינה רוחנית, הרעיון הוא שאת תרגישי שאת עושה. את באיזשהו מצב תהיי מחוברת לאבטארית שלך. את... אם היא תפגוש מישהו מעניין, אם היא תפגוש, אם היא תהיה בחלל מעניין, את תקבלי את הווייבים של החלל הזה. כלומר, זה לא לשבת בבית ולבכות על מר גורלך באיזה עולם וירטואלי שהוא לא קשור אלייך. אה-אה. המציאות הזו, המטה, השלב הבא, זה בעצם לחיות דרכה. כלומר, את לא חייבת להיות פיזית בשום מקום ואף מקום, ובו זמנית, את בכל מקום. יש פה איזה משהו, יש פה איזה סוויץ' מחשבתי, שאני חייבת להודות, אני באופן אישי עדיין קשה לי איתו. ואם אנחנו לוקחות את זה למובן של אופנה, אז על אחת אז כמה וכמה. אז רגע, אז בואי נעשה רגע עצירה, ואני רוצה לספר משהו שקרה לי. ממש בשבוע השני כשנכנסתי לתפקיד כראש מחלקה לאופנה, הייתי צריכה לפגוש את אחד המרצים אצלי. וזה מרצה שהוא מאוד מאוד טכנולוגי בעולמות האלה של דיג'יטל, עשייה דיגיטלית. 음, ונפגשנו בבית קפה והייתה שיחה מדהימה, מעולה והכול, ותכף אני אספר באמת איך אני רוצה ללכת ולפתח את הכיוון של אופנה דיגיטלית ולמה, אבל בכל אופן, אחרי הפגישה הזאת שהגעתי הביתה בלילה, בלילה מאוחר, אה, הוא שלח לי לינק. לינק. תמים. תמים. <laughs> מייל, אני עוברת על המיילים לפני השינה, נכנסת ללינק, ואני בעצם נכנסת אליו לסטודיו. אני בסטודיו שלו, הווירטואלי. כן, אני בסטודיו את, שלו, את-את. אני רואה סביבי את כל המרצים של המחלקה בדמות בצלמם בצל... ובדמותם. חשוב מאוד לציין, בצלמם ובדמותם. ממש נראים הם מסתובבים ב בחלל, <חלל> בחלל. בסטודיו. ואז הוא שואל אותי, הוא אומר לי, היי רחל, את רוצה קפה? יש לי מכונת אספרסו. ואני אומרת, יש חלב שקדים? אני שותה אבל חלב שיבולת שועל. ואני מסתובבת שם, ואני פתאום, לרגע אחד, אה, פשוט איבדתי את זה. כן. איבדתי את היכולת לעשות את ההפרדה בין זה שאני עכשיו אה, יושבת במיטה שלי, במעלות הרשיחה, אל תדאגי, הייתי בפיג'מה מאלפת. ברור. אה, עם המחשב שלי על הברכיים, לבין זה שאני שם, וכל המורים, המרצים במחלקה הזאת שנכנסתי אליה, הם מסתובבים שם. לרגע אחד, זה היה וואו נכון. של הלם, כזה שוק ממש גדול, אבל פתאום הבנתי, פתאום נפל לי האסימון. ואולי הם, באמת נשים וגברים שעוד בתור ילדים נשאבו לתוך עולמות של משחקי מחשב. גיימינג, מה שאנחנו <אז> קוראים לזה. כן, הם כבר קצת יותר משופשפים בתחושה הזאת של להישאב לתוך עולם, אבל אנחנו כן יכולות לזכור את זה, אני לפחות, זה פגש אותי ממש. דווקא בחוויה שהיא מאוד מאוד לא וירטואלית, אבל היא כן וירטואלית בדרכה, חוויה של קריאה. בתור ילדה, כשאת קראת mm -hmm. ספר מאוד מאוד, שאת מאוד מאוד... אינטואיט, מאוד okay. מאוד נכנסת אליו ומאוד חיית את הדמויות שלו וזה, את כאילו היית בעולם, אבל את לא היית בעולם. את נתלשת מהמציאות שלך ואת נכנסת לתוך מציאות אחרת, שהיא כל-כולה כל דמיון. Mm -hmm. וגם אם נחשוב על סרטים מאוד ארוכים שאת יושבת ורואה אותם כשהבית כזה חשוך וזה, לצאת מהמוד הזה של הסרט לוקח נכון, זמן. נכון, פה אבל את מדברת על דמיון. דימי, נכון. אבל, אבל במציאות הווירטואלית את גם רואה את זה פיזית. את רואה את זה, זה פיזית. אני חושבת שהמימד אפס... אפילו... פיזי הוא המיינד בלואוינג, כאילו את ממש ממש, ואם הם מסתכלים עליי, רגע, אז, אז אני צריכה להיראות טוב, בדיוק. מה אני לובשת כשאני מגיעה, מגיעה לפגישה כזו או אחרת. אני רוצה להגיד שאני קראתי שאגב, חברות האופנה, תכף נצלול כאילו באמת לנישה של אופנה, אבל חברות האופנה כבר, כלומר, H&M השיקה השבוע מרחב וירטואלי, כלומר, את לא, אין, אל תבואי, תקני בחנות, תחכי, תדפדפי. לא, החוויה יותר. היא באמת, תצרי לך אבטר, תלבישי אותו איך שבא לך, תפנפני. את יכולה להיות אנטיתזה למי שאת בבית, ואת תלכי ובחלל הווירטואלי הזה, את תבחרי את הבגדים, יהיה לך את כל המבחר. אין בכלל מגבלה של זמן, אין חנויות שסוגרות בעשר. אין תורים. אין תורים. אין מגבלה של מבחר. יש לך את כל השפע שיש כן. לקולקציה, כן. ומה שאומרים, בעדה, בעדה להציע, כלומר, אין מגבלות, ולכן נשאבים לתוך זה, כי אני חושבת שאין איפה לשים את תס... זה. את יכולה להיות שם שעות, את יכולה להיות שם ימים, את יכולה לבחור בגד מקולקציה כזו, מקולקציה. את יכולה אין, לקרוא אין, לחברה. אין, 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 <laughs> אין את הדבר הזה, אין במלאי, אז הכל... פרוס לפנייך. כן, כלומר... אבל פה את עוד מדברת על שלב שבו הווירטואל יש לו השקה לממשי. זאת אומרת, את מודדת שם ואת מזמינה, וזה מגיע אלייך הביתה. נכון. כשאני מדברת על דיג'יטל פאשן, היום מה שאנחנו מדברים עליו, על עולמות המטאוורס, אגב, בטיפה זה. מטאוורס uh, זה בכלל uh, ביטוי שטבע אותו סופר שקוראים לו ניל סטיבנסון. Uh, זה מושג שנתבע בכלל מעולמות סוציאלוגיה? של... סוציולוגיה? לא, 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 לא. סופר של מדע בדיוני. Mm -hmm. בתחילת שנות ה-90 הוא בכלל טבע את המונח הזה כאיזה מין הזיה כזאת, mm -hmm. שאולי uh, תקרה פעם. הוא כאילו סופר, הוא פינטז הכי רחוק שהוא יכול. אופס, הפנטזיה. Mm -hmm. מתממשת uh, uh, לנו uh, מול העיניים. <coughs> אבל זה לא רק שהיא מתממשת לנו מול העיניים, זה כאילו שלב מתבקש. כי כשאנחנו עשינו את הפרק על חוויית הקנייה באונליין, ואני מזמינה אתכם uh, ללכת להזיק... יואו, זה היה פרק לי. באמת מצחיק. כן, אבל זה פתאום, נראה לי, עולם ישן. כאילו שעברו כמה חודשים. תקשיבי, אונליין, עולם ישן. בדיוק. זה, זה זה... כאילו, אני מדברת איתך עכשיו על חוויית הקנייה, mm -hmm. אם לרכוש באינטרנט, האם ללכת לקניון. חמודה. להתקדם. קודמי, <laughs> והאנושות מתקדמת הרבה יותר מהר. ממה שיכולנו לדמיין אותה, זאת אומרת, okay. אותו סופר שב-1992. שזה לא, כלומר, זה לא פרה-היסטורי, כן, זה כאילו... כן, 1992, okay. אני הייתי בת שלוש... עשר. כן. הייתי בת עשר, וזה, ואז לטבוע מונח כזה, מטאוורס, שכאילו האנושות מתקיימת בעולם שהוא מקביל, בירטואל, וירטואל כן. וירטואלי, אין שום דבר ממשי, הכל עולמות של דמיון, זה היה וואו. אבל עכשיו זה ממש מעבר לפינה, וזה בעצם, על פי מחקרים, זה השלב האנושי הבא שאנחנו מתקרבות אליו בצעדי ענק. אז זה לא עוד שרק נמדוד, האבטארית שלי תמדוד לי כן ואני לא, חוסכת את, לי את, זמן. כן, לא, אתה תגורי שם, אתה תארחי חברה לקפה במציאות בדיוק, הווירטואלית. בדיוק, תחשבי עכשיו, ותחשבו איתי יחד, כל המאזינות והמאזינים, כשאנחנו uh, צריכות, uh, כן, לשלוח את הילדות והילדים שלנו ללמוד בזום. אין יותר זום. יש כיתה. יש לקום בבוקר ולהיכנס הכיתה. לכיתה, ויש יכול... שם את כל החברות והחברים, ויש שם את המורה, ויש שם לוח, ויש כיסאות, ויש חלונות, והם רואים דרך החלונות מה שמתרחש בחוץ, ויש חוץ, ויש עולם. עולם שלם שהוא כל-כולו וירטואלי. עכשיו שתביני שהסיפור הזה הוא בחוד החנית. גם של המחקר, אבל גם של כל עולמות ההייטק והטכנולוגיה. ברור, ברור, ברור. על זה uh, שמים את הכסף, ואני כתבתי לי ששוק הטכנולוגיות הקשורות במטאוורס הגיע ב-2020, חבר'ה, לפני שנה וקצת, כן, אנחנו התחלנו את 22, לשווי של 49 מיליארד. דולר. מיליארד דולר, מינסטאפ, זה יכפיל וישלש ו... בוודאי, זה רק נתון של 2020, כי עוד אין לנו את הנתונים של 2021, כי רק עכשיו מסגרה. נכון, אחרי... אבל זה פשוט אומר שבעצם הון שהוא בלתי ישוער, הולך עכשיו על הדבר הזה. ואני יודעת שהארכיטקטים ומעצבי סביבה, ומעצבי חוויה, ומעצבי מכוניות, מעצבים תעשייתיים, ועכשיו, תכף אנחנו ניגע באופנה, במה כן. שקורה באופנה. זה פשוט את כל ה... הרבה מהם לוקחים המון המון ביצים ושמים בסל הזה. נכון. שזה המקום, באמת, השלב זה הבא. זה השלב הבא. אם עד היום מדברים על חוויית משתמש כאיך הוא יקליק ואיך תקפוץ לו התיבה ואיך זה... זה, זה עולם ישן. כלומר, כל חוויית המשתמש קופצת 200 שלבים קדימה. מי שלא יחשוב במונחי מטא, היא מתה. הוא ימות, היא מתה, אני מתה. האמת שיש בזה גם משהו עצוב, אני לא יודעת. אני עדיין... בוא נדבר על העצוב. אני עדיין... רגע, רגע, רגע. בוא נדבר קודם על האופנה, ואז נדבר על העצוב. כמה זה מעציב אותי. כי באופנה זה נורא עצוב. נכון. יש פה, יש פה אלמנט ממש עצוב. נכון. אני מבקרה על הלכתו של עידן שלא ישוב, איך שלא נהפוך את זה, כאילו לא בדורנו. זה אין לחזור אחורה. כלומר, בדורנו זה עם המבט קדימה. לא כן, טוב לך, כי זה... אני לא בטוחה, תכף נדון בזה לעומק. לא חושבת שבדורי לעומת. זה עוד איזה... אבל הנטייה היא באמת ש, שהקפיצה, גם בעולמות האופנה, כן, היא לכיוון עולמות קדימה. המטה. כן, אנחנו כן, הווירטואלי. עכשיו, בואו נדבר קצת באמת על אופנה. כן. אם העולם שלנו הולך לכיוון הווירטואלי ואנחנו נחיה ונהיה בתוך סביבות... שהן לגמרי לגמרי לא קיימות. הן בתוך, כן? את שולחים לך לינק ואת שם. כן. את לא הולכת לעבודה, אבל את הולכת לעבודה. את מתיישבת מול המחשב, ואת נכנסת לעבודה שלך, ואת פוגשת את אנשים, כולם. אנשים, תארי לך את המט גאלה של אנה וינטור במציאות מטאברסית. נכון. כאילו זה, זה, זה מטריף, זה, זה mind blowing. זה ממש מטריף. ובעצם לנראות בתוך העולם הזה יש אה, אלמנט קריטי. אולי הרבה יותר אפילו מה... מאשר בעולם הפיזית, הממשי. כן. כי בעולם הממשי את יכולה להיעלם רגע, את יכולה ללכת, את יכולה... בעולם ה... במטאוורס הזה, בעולם הווירטואלי, את נמצאת שם, את קיימת, ולנראות שלך יש אפקט מטורף, כי... בו זמנית רואים אותך במלואך, לא רק מי שנמצא קרוב, או את יודעת, אלה שרחוקים, לא כן, רואים כן, אותך, כן, כן, או, כי זה כפר גלובלי גם. פיסלסתי אותך היום, לא שמתי לב, מה, אתה פה? אין דבר כזה, את בתוך העניין. אז לנראות שלנו יש אפקט ממש ממש משמעותי. אז קודם כל, יש אה, את כל הטכנולוגיה הזאת של לבנות את האבטרים שלנו, וזה הולך ומשתכלל בקצב פסיכי. אם עד עכשיו זה היו דמויות כאלה שהם כמעט, זה הולך ונהיה. נכון, זה לא כמו אז שהיה את הגל הזה בפייסבוק, לייצר אבטאר שהוא חצי קלאץ', לא. לא, זה יהיה משהו מטורף. אני חוזרת לאותה פגישה שהממה אותי, השאירה אותי ללא מילים וללא יכולת להניע את הפנים לאיזה עשר דקות. הייתי בשוק, אני ממש ראיתי את המרצים שם שפגשתי אותם בשבוע הקודם בתור בני אדם, ראיתי אותם שם עם הלוק שלהם, כאילו כל אחד עם הקטע שלו, מדהים. ואת יודעת, יש אצלי דיוות. מפחיד. זה, זה מחלקה לאופנה. אוי רייצ'ל, אותי זה, זה מלחיץ. זה, זה היה באמת קצת מפחיד, אבל גם מדהים. בכל אופן, לאופנה ולבגדים הווירטואליים, שם יש תפקיד קריטי כמו שהם בעולם הממשי. והיום, את הזכרת קודם את חברות האופנה הגדולות, באמת אולי נתחיל לדבר עליהן. אז חברות האופנה הגדולות, מתחילות לשים המון המון כסף ולפתח את כל העניין הזה מתה, של ברור. אופנה דיגיטלית. הם כולם מכניסים לתוכם אין-האוס. או בולעות, או בולעים חברות קטנות, קטנות שעושות יותר. את זה, או ממש נעזרים במעצבים שמכניסים, מעצבים שזאת ההתמחות שלהם, הם מכניסים אותם לתוך רחבות, אנחנו נסמן את בלנסייאגה, mm -hmm. חלוצים. כממש, בית האופנה, כן, הראשון, דמנה הזה, שהוא בראש בית האופנה, שבכלל... קווקזי או גיאורגי, אני לא זוכרת. הם מחקו את הסושיאל והחזירו את הסושיאל, ומשהו קורה שם, משהו קורה שם. אבל הם קפצו על העולם הווירטואלי בענק, הם עכשיו איחדו כוחות עם פורטנייט. נכון. הם מוכרים שם ליין של בגדים לשחקני הפורטנייט, ומסתבר שזה עובד בענק, זה הולך להם, יש מכירות, זה ממש עובד. כן, כן, גם נייק. כל הגדולות החלוצות, בין אם זה כאילו באופנת הרחוב, בין אם זה באופנת הכותור, בין אם זה בא, באופנת הספורט, כל מי שמחשיב את עצמו כחלוץ, לא יכול שלא כבר עכשיו, כלומר, בזמן שאנחנו מדברות, לייצר פלטפורמה של אה, מציאות אה, מדומה כזו או אחרת. בדיוק, ולא רק כחלוץ בעצם, כל מי שעושה אופנה, הרי מה זאת אופנה? דיברנו על זה כבר כמה פעמים כאן. אופנה, כל המהות שלה היא שינוי. היא השתנות, היא הדבר הבא. היא, היא רצה, היא הולכת. גם אם היא חוזרת אחורה, גם אם היא רצה אחורה וחוזרת קדימה, כמו שדיברנו על רטרו ועניינים, היא כל הזמן עסוקה בשינוי. ובעצם אולי אופנה זה הדיזיין שהכי עם האצבע על הדופק. זה להיות מעצבי אופנה, זה להיות אנשים שהם אנשי הזמן. אנשים כן. שכל הזמן מרגישים את הזמן הזה, ובאמת, בפרק שדיברנו על טרנדים ועל טרנדולוגיה, ראינו איך זה, זה אינהרנטי לשיטה של האופנה. כל הזמן החידוש, הדבר הבא. והדבר הבא שעומד לפתחנו, והוא כבר לא כזה עומד לפתחנו, הוא כבר כאן. הוא לא, כבר הוא, כאן. הוא כבר כאן, הוא כבר כאן, הוא לא עומד בפתחנוכה. אז כאן. זה הדבר הזה, ולכן גם, כמו שאת אומרת, בתי האופני הגדולים והקוטור, אבל גם הסטריטוויר ונייקי, לדעמרי. שרכשו עכשיו באמת חברה ש, שזאת ההתמחות שלה, זה mm -hmm. מה שהיא עושה, את עולמות הדיגיטל, והם שם. זאת אומרת, הם שם עכשיו על הבגדים, אבל עוד שנייה הם כבר יהיו הרבה מעבר לזה, גם על הסביבה, ספות נכון, וכולי. נכון, ואם עכשיו פוקס וקאס... וכל הטרמינליזם, אם הם לא עובדים בזמן הזה. על איזושהי פלטפורמה שמפלרטטת עם העולמות האלה, אז באמת חבל. זל. זל, מתה. מתה. מתו. או מתה או מתה. כן, כי זה ייראה מיושן. הילדים שלנו גדלים לתוך זה בדור הפורטנייט באמת, וזה בחללים האלה, והם רגילים. לא רק פורטנייט. לא רק פורטנייט, כל המשחקים, מהכדורסל הכי רגיל, כל ה-NBA והקונסולות האלה, ועד המשחקים הכי הכי מתוחכמים. ומרוצים, הכל, וסוסים, וכלבים, ואפילו לטפל. טפל בכלב זה במציאות מדומה. את לא רק זה, לא כמו שהיה לנו את המגוצ'י, כאילו... זה כאילו... הטטריס. הטטריס, את התמגות. כאילו, את לא תתפחי משהו פיזי, הכל בעולמות המטה. אז באמת, במונחים של אופנה זה להיות אולד סקול, זה להישאר מאחור, וזה בכל תחום, זה החל מהעיצוב. כלומר, עכשיו אומרים עיצוב, אבל... כ כמעצב, איך אני חושב על... כמעצבת במונחים של מטה. זה גם כן, זה, זה עולם חדש. זה עולם את חדש. את לא חושבת במונחים של פיזים, את, את צריכה משהו שיתפוס את העין בעולם המטאוורס. בדיוק. כלומר, זה, זה, זה בכל... כל אבן שתרימי צריכה לעשות שיפטינג, זה, זה, זה מטורף בעיניי. ממש, בעלי. אבל מה שקורה בתוך עולם האופנועים, וזה מאוד מעניין, שהתוכנות הראשיות ש, שעובדים עליהן כדי לעשות בגדים וירטואליים, דיגיטליים, הן uh, תוכנות שפותחו במקור כדי לעשות גזרות באופן דיגיטלי, ואז את מדפיסה אותן בעצם, או לא מדפיסה אותן, אבל uh, מכינה את הבגד הפיזי. בעזרתן. זאת אומרת, נגמרה התדמיתנות של פעם, mm -hmm. של לצייר את ה... mm -hmm. זה ולגזור דרכה, אלא את כבר בתוך התוכנה, בדיגיטל, מפתחת את הגזרות שלך, שולחת אותן כבר למפעל, וככה אה, הבגד הממשי מיוצר. אותן תוכנות שבעצם כאילו עשו אבולוציה למקצוע התדמיתנות, הן אלה שהן כבר מפתחות את הבגד <אח> השלם בעצמו, שזה פשוט מדהים. ועכשיו, במסגרת התפקיד החדש שלי, אני לא מפסיקה לראיין... Eh, מעצבים, מעצבות, eh, אנשים שעובדים eh, בתחומים האלה, ואני מאוד רוצה להכניס אין-האוס אצלי את הדיג'יטל פאשן, ממש להתמחות בזה. כי אחרת אתם... אתה... את, uh, את עולם ישן. זה נכון מאוד, וגם העולם הזה מזמן כל כך הרבה אפשרויות לסטודנטיות כן. וסטודנטים. זה גם לא רק להישאר רק מעצבי אופנה, זה בעצם לפתוח עולם שלם של בואי אני אעצב לך את כל החיים. Uh, באמצעות הדבר הזה, וזה mm. מדהים, זה גם uh, להרחיב את מה זה uh, מעצב אופנה. שהוא הרבה יותר מרק לעשות בגד, ואנחנו כבר יודעות את זה, כי נכון. מעצב אופנה גם מעצב את ה... בסופו של דבר, את הדרך שבה אנחנו הולכות, יושבות. כן, זזות. זה מצחיק. זזות. מה, גם להסתפר, כאילו, נלך לעשות... לגמרי, לך. לגמרי. אבל לגמרי, מה יאללה, לגמרי. אני האמיתי שלי. כאילו, אני יושב בבית אשמין, <laughs> מפוצצת בחצ'קונים, <laughs> שיער, שפם גבות, ריסים, הכל כאילו סחלה, ואז אתה שלי... פונפונים, דונדונים, אני לא יודעת דונדונים, אם השלב הבא של העולם הווירטואלי הוא לא ממש חיים וירטואליים, כי אולי גם האבטארית שלך, אם את לא תלכי לעשות שאבות, היא, היא, היא גם לא, תגדל היא שפם. היא תגדל. כן, ואז זה יהיה הרמוני כאילו בצורה, זה, זה אני צריך גם לחלותן, לטפח אותה. זה כן. יכול מאוד להיות, אני לא יודעת לאן זה הולך, אבל זה הולך רחוק. ותכף אני אגע גם... זה הולך רחוק וזה הולך עצוב, יאללה, תגיע. אני רוצה להיכנס לא לחלק עצוב, שזה מעציב אותי. זה לא רק עצוב, כי עוד מעט גם נדבר על חלקים יותר יפים, כמו למשל, את יודעת מה? לא עוד מעט, בואי נדבר על זה עכשיו. עד עכשיו זה חלקים מדהימים, כאילו כל הפיתחה והקדמה, וזה, נשמע מדהים. אבל חכי, הנה, בואי נחשוב על זה. את אומרת מה, אני אשמין וזו, והיא תעשה שם חיים ותהיה חתיכה ומאלפת והכול. ולא תזדקן. ומה יקרה כשאנחנו נמות? היא תמשיך לחיות, ביוק. הכלבה. <laughs> אז, אז <laughs> אני אומרת, לעולם הווירטואלי הזה יש אפילו סוג של האם זה העולם הבא. די, רחל. לא, אני מדברת, זו שאלה פילוסופית מרתקת. אז לא, אין העולם הבא, לא צריך להגזים. לא, כאילו, אולי... אני מתה האבטארית, מתה אני איתי. אני לא, כאילו... לא בטוחה בכלל, ראוי אותי. איפה היא תחיה? מי יזים אותה? והאם המורשת שלי יז... נשארת, והאם okay. אולי מורשת eh, a... בינה מלאכותית שתלמד אותי ותלמד איך אני מתעסקת עם האבטארית שלי במטאוורס, תמשיך לתפעל אותה. ואז אני נשארת, ואז הנינות שלי, הם לא צריכות רק לקרוא עליי באיזה עבודת שורשים שלא של, יודעת מה סבתא שלהם עשתה פ ממש לראות את סבתא רב רבא שלהם, רב רבק. רב <laughs> עם משקפי דולצ'ה גבאנה, הווירטואלים כן. של זה... האזרינה. מקריפ אותי. זה מקריפ, זה אבל זו שאלה זו שאלה מעולה. מרתקת. זו שאלה מעולה, שאלה מרתקת, ממש אפשר לעשות, כאילו, לצלול את זה ברמה הפילוסופית. זה מקריפ אותי. מה אני אגיד לך? זה מקריפ אותי שאני מתה והיא חיה. ו... <laughs> אני <laughs> מתה והיא ורס. <laughs> <laughs> בדיוק, <laughs> לא, אבל באמת עולות כאן כל מיני שאלות, ואת לקחת אותי, כאילו עכשיו באמת רצתי נכון? 250 קילומטר קדימה, אבל באמת, מה קורה עם זה? אני, מהמקום הקטן שלי, אני באמת לא יודעת אם אני... אמץ לי אבטאר. את מגמגמת, ראות. כן, זה לא קורה הרבה. זה ממש משאיר אותך ספיצ'לס. כי זה משאיר אותי ספיצ'לס, כן, כי אני באמת קצת אולד סקול, וקצת לא נוח לי עם כל הרעיון הזה של סושיאליז בעידן המטה, ואני מאוד אוהבת דברים פרקטיים, ואני אוהבת לראות דברים בעיניים, ואני אוהבת לחוש בדים, ואני אוהבת למדוד בגדים, ופתאום לוקחים לי את זה. פתאום לוקחים לי את כל הדברים שאני מאוד מאוד אוהבת, את מבינה? זה לא שאני כאילו... אני מאוד אוהבת את זה, אני אוהבת להרגיש, אוהבת לראות, אוהבת ללחוץ ידיים, אוהבת כמו שאנחנו פה. תחשבי שאנחנו יכולות להקליט את זה, את הדבר הזה, במציאות וירטואלית. למה תטריכי את עצמך ממעלות ואני בייביסיטר לילדים, והנה... למה? את מבינה? יש בזה משהו עצוב בעיניי, כאילו, מה עם חדוות ה... מינגלינג. <laughs> אבל המינגלינג הזה נשאר, וכשאני הגעתי זהו, לסטודיו מה אני, של איזה חוויה אותו אני מרצה, אני מקבלת מזה, מה? אני פגשתי אותו. אבל זה לא אותו, זה, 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 זה את הבגועה שלו. אני ראיתי אותו, אנחנו דיברנו על זה והוא עשה לי קפה, ואני ישבתי. ושתית, ושתית את הקפה, נו ושתית באמת. ושתית את הקפה וישבתי, וזאת okay. הייתה אינטימית. ומה לבשת? נו באמת. אוי, זה, אז בואי, אז זוועה. <laughs> כי כאילו <laughs> לא יכולתי לשבת שם עם הבגדים שלי, <laughs> אבל זה, זה, וזאת שאלה מאוד מאוד מעניינת וגם מסקרנת. בעצם השאלה של האופנה, עכשיו, תראי, אופנה, כמו שאמרתי קודם, היא נותנת לנו הרבה מעבר לבגד עצמו. באמת, היא נכון. נותנת לנו את הסילואט שלנו, את איך שאני רוצה להרגיש עם עצמי. נכון. מה את רוצה שיחשבו עלייך? יש את החוויה, את כל החוויה המסביב. נכון, כן. כל הדימוי שלי, הצבע, הצורה, הצווארון הזה שמחמיא לי, mm -hmm. הדרך שבה זה... הדבר הזה נשאר בתוך הווירטואל. נכון. כאילו בעולמות הווירטואליים, בעולמות שהם לא ממשיים, אני עדיין יכולה לנצוץ בוורוד שלי או לקמול בחום. לא משנה. אל תגידי עדיין... לקמול ואל תגידי חום זה... לא, אני שרופה על חום, יפה. אבל סתם, אני זורקת. לקמול בצהוב שלי ולנצוץ בעפרפר. לא משנה, אני לא עושה אפליה בין צבעים. אני אומרת, את זה גם אפשר לעשות בווירטואלי, זאת אומרת, זה יהיה אובייקט. אבל מה תקבלי? באמת החוויה, מה תקבלי? עזבי את הממד, אוויר. כשאת יושבת בבית, במובן הפיזי, כאילו פתאום זה מרגיש לי בומרי, פתאום זה מרגיש לי אולד סקול לדבר על החוויה הפיזית, שמה הגוף. אני, כרעות, מה אני מקבלת מהחוויה? זה נכון. האם זה, זה בכלל נכון. יהיה על הפרק? את מי מעניין מה רעות מקבלת מהחוויה? יש את האבטארית שלה. ואם האבטארית פרחנה, וכיף לה, ושמחה, ומאושרת, וחוגגת, וכולם מרימים לה, ונראית טוב, ומרגישה טוב, אז אולי, כאילו, אז, אז את מבינה, אז מה איתי? כן. <laughs> <laughs> כן. אבל, אבל זה וזה מאוד מעניין, כי אני לא חושבת שהמטאוורס יחליף לחלוטין את החיים הממשיים. או, לא, תודה אני באמת. אני חושבת שהוא כן ינגוס בהם באופן... מאוד מאוד משמעותי, <אח> uh, uh, אבל אני לא חושבת שהוא החליף אותם לחלוטין. אבל אז עוד כל מיני שאלות uh, אנושיות מעניינות עולות, כמו האם נחיה במקביל? האם אלה <אח> יהיו חיים שהם דומים? אחד לשני, זאת אומרת, האם אני משעתקת את הממשי שלי אל תוך הווירטואלי, או הפוך? זאת אומרת, האם אני עושה מה ש... האם זאתי במטאוורס עושה את מה שרחל עושה בחיים האמיתיים, או שהיא יכולה אה, לחיות את, את החיים שהיא סינטזרה עליהם? מה זה חיים להם. אמיתיים? את פתאום מעלה תיגר, כלומר, זה, גם החיים האמיתיים זה פתאום סימן שאלה אחד גדול. חיים אמיתיים. מה אמיתי <אמית> <אמית> בחיים שלך? אם הכל עובר למטה, אולי המטה יהפוך להיות? אבל בואי, <אמית> אנחנו עדיין שם. השאלה הזאת, היא, אם לא שמתי לאינסטגרם, האם זה קרה לי? כן. אז היא עכשיו תכפילי את זה פי מיליון. נשאלת, היא עכשיו... שאלה שהיא כבר נשאלת. אז כמו... תכפילי את זה פי מיליון. אם נכון. זה לא נכון. קורה במ... במטה, נכון, נכון. זה קורה? נכון, ואולי אנחנו לא נטס לחו"ל. זאת אומרת, אולי אנחנו ניכנס למטה-וורס ונהיה בוואי, ונהיה בברלין, ונהיה בתערוכות החדשות במטרופוליטן, או איפה ש... או במומה, איפה שלא נרצה להיות. כן. יכול מאוד להיות. ומה זה החוויה הסטודנטיאלית בכלל? האם אני צריכה להירשם למוסד לימודים בישראל, או שאני יכולה ללמוד או במרקש. ניו יורק מרקש. או בוואטאבר. בדיוק, אז, אז זאת שאלה, זאת שאלה שהיא בעיניי מרתקת, אבל השאלה הבאמת מדהימה היא, מה קורה עם החומר? מה נשאר מהחומר? האם אנחנו נשאר רק עם הצורה, רק עם הצבע, רק עם המימד הוויזואלי? וזאת שאלה שהיא מאוד מאוד מטרידה, היא מאוד מפחידה, אבל היא גם מרתקת. עכשיו, ביחד עם עליית המטאוורס והטרפת הזאת והריצה אל השלב האנושי הבא, יש גם חזרה אחורה, ואני רואה את זה גם במחקר של תרבות חומרית, שעד לפני כמה שנים לא יכולנו להגיד דבר כזה בכלל, תרבות חומרית, מה זה? אבל חזרה אחורה באיזה מובן? חזרה אחורה אל החומר, אל הקראפט, אל הדבר שהוא בידיים, אל המלאכות עתיקות. אל עמלנות. עמלנות נשית שהיא שייכת ממש, ממש מלאכות קדומות, ואפילו גם כאלה שהן יותר מתקדמות, כמו רקמה, כמו... עבודה עם חמר, אני, אני מדמיינת כזה ממש עבודה כן, עם חומר. כן, כן, התלאה, שמיכות הטלאים שחזרו עכשיו, הם חזרו גם לתוך האופנה. כל הדברים האלה שהם עמלנות ממש גם קדומה מאוד, אבל גם עם כל האבולוציה שלה, עד הסבתות שלנו ממש, סריגות כן. ועניינים, ואני רואה... רואה את זה ממש היום בתוך, גם בתוך האקדמיה ומה שמלמדים אה, בבתי הספר לעיצוב בעולם, אנחנו רואים איך החומר, עלייתו של החומר. וגם, שזה ב, ב, בניגוד, כלומר, זה בקונטרסט מוחלט, בניגוד מוחלט לכל מה שאנחנו מלאות. ניגוד גמור, בדיוק. וכבר אה, סימנו את זה שתמיד כשיש מגמה חזקה נכון, כמה מגמה, בתרבות... מגמת אנטי. בדיוק, מגמת אנטי שהיא אה, לא פחות חזקה ממנה, גם אם לא שמים עליה את הפוקוס, וגם במחקר. בתוך המחקר יש עלייה מטורפת של מחקר שעוסק בתרבות חומרית, שחוזר אל חומר, ש... שממש מבקש לעשות אנתרופולוגיה לחפצים, ביוגרפיה mm -hmm. לחפצים, לראות את התנועה <אז> שלהם. קצת מוכר, קצת יש לי הקלה. לא יודעת. כן, אני רואה שהחיוך חזר. כן, הרוש חזר לי. כן, וזה נכון, כי זה נורא מרגיע במובן הזה שהחומר עדיין פה, הוא איתנו, ויש לנו תשוקה על החומר. אנחנו עשויים בשר ודם. ואנחנו, והמגע על הגוף הוא, הוא דבר חשוב. עכשיו, גם אם אנחנו נמשיך ונפתח, ואנחנו נמשיך ונפתח... כן, לא גם, זה, זה הולך את לשם. את המטאוורס ואת העולמות האלה, שהם מאוד מאוד אה, אה, וירטואלים, הם מאוד מאוד לא ממשיים, אבל... אה, ו, ו, ואני גם רוצה לציין שישראל... בואי, מה זה עם היד על הדופק בעניין הזה של כן. הדיג'יטל פאשן, האופנה הדיגיטלית? יש פה כמה סטודיו מאוד מאוד חזקים שעובדים חזק, פיוט'ר uh, פוזיטיב, ויש את ולנטין uh, סטודיו, ויש את הסטאפ... Uh, ניב או ריב, אני כבר לא זוכרת את השם שלו. שהם מאוד... Uh... שהם מאוד והם מאוד מצליחים בעולם, הם במרקטינג הזה של כאילו המקומות האלה שבו אפשר לרכוש בגדים וירטואליים, mm -hmm. הם מוכרים, הם מוכרים, דברים, דגמים שלהם נמכרים. Okay. זה לא יאומן, זה פשוט מדהים שהדברים האלה נמכרים בעולם, והם לא נמכרים בסתם, ואני רק אזרוק לך שאוטפיט, האוטפיט הכי יקר, הווירטואלי הכי יקר, נמכר ב-9,500 דולר. כן, שזה הזוי, כאילו את משלמת על משהו על שהוא... על בגד שאין, ש... שלא ש... ש... קיים. שהוא וירטואלי. הוא אני לא אני חושבת שזו מגמה שמתכתבת גם עם כל ה... זה של ה... אם הטרנד זה כבר לא טרנד, כל הנושא של האקולוגיה ו וללבוש און דימנד, כלומר, את כבר לא קונה כדי לקנות, כלומר, יש בזה משהו גם מאוד, מעוד, במובן מסוים, מעוד, אקולוגי, מעוד. כאילו כל מעוד. ה... לעצב און דימנד, כלומר, לפי דרישה, נכון את כבר לה... לא פותחת mm -hmm. סטוקים, את כבר לא כאילו תראי, רצה על לא המלאים. תראי, רק... זה לא רק על דרישה, זה... יש בזה משהו מאוד... הממד האקולוגי כאן הוא ממש נוכח, נכון. ולו משום זה שאין בעד... <laughs> אין הכל שטיפות, באוויר, כן, אין, אין ייצור. אין שרשרת ש... ייצור, בדיוק, שבה מנוצלים קמבודים ש... בני 11. נשים וילדים, <laughs> נכון. בדיוק, אין עולם שלישי, עולם ראשון, אין כלום, אין לכן... כלום. זו האופנה <חל> הכי אקולוגית שאפשר <אח> לדבר עליה אי פעם. זה הולך יד ביד <נכון. עם כל הסיפור הזה של... נכון, זו נקודה טובה. כן, ממש ממש נקודה טובה. ולכן אין <אח> מצב ללכת אחורה. כלומר, אם אנחנו מסתכלים על הטרנדים החזקים שכאן כדי להישאר, שזה האקולוגיה, ואפילו פרינטינג און דימנד, וכל הנושא של הבאמת, המטה, כלומר, הכל הולך באותו כיוון, כלומר, אין פה... זה, זה יד זה, ביד זה עם כיוון. המגמות האנושיות האלה, עם ה... עם כן. ההבנה האנושית הזאת שבעצם, רגע, הטבעונות, מה עשינו לתדור? עם הטבעונות, שלא לכדור, לא צריך לנצל את בעלי החיים, בדיוק, ואף אחד לא, בדיוק, את כאילו... יכולה ללבוש את הפרווה של אחי, החיים שלך. הרטלוק. את יכולה ללבוש בגדים שהם ממש קשה ללבוש אותם פיזית, שהם נכון. עם סטרקצ'רים כאלה, שהם נכון. בלתי אפשריים. את יכולה אה, לנצוץ בטירוף, וגם פה עולות שאלות אתיות ומוסריות, כמו האם אני כן דתייה. האם האבטארית שלי יכולה כן, ללכת חשופת רגליים בטירוף? האם אני יכולה להגדיל את המחשוף שלי? לכאורה, מה הבעיה? את יכולה לעשות פייק אבטאר כמו שיש פייק יוזר, פייק אבטאר. לא, אבל לכאורה, מה הבעיה? מה הבעיה? מה הבעיה? יש פה בעיית צניעות? אני לא יודעת, זו שאלה, וזאת שאלה מאוד מעניינת. זה בעצם מעלה כל המטאוורס הזה, באמת מעלה אותנו בדרגה, גם בדרגה הזאת של שאלות אתיות ומוסריות. של בני אדם, ושוב אני חוזרת אל זה שהקריא פה אותך בטירוף, כאילו על השאלה של כשאני נגמרת בחיים הממשיים, אני בעצם עוד נשארת, הדבר הזה עוד נשאר ממני, אני נשארת בעולם. אז זה לא העולם הממשי, אבל זה באמת העולם הזה, העולם נכון. החדש הזה. כן, החדש. אני רק רוצה, כאילו באמת, זה, זה נשמע כזה happy happy joy joy, אבל צריך לבחון עוד פרמטרים. אנחנו יודעים שכאילו בעולם הגיימינג ובמדינות, כלומר, אני חושבת יפן, שכאילו... אנחנו יודעים שבאמת ילדים... מבלים שעות, ואחוז המתאבדים, ואחוז הדיכאונות, ומה שזה עושה לדימוי העצמי. כלומר, יש עוד פרמטרים, זה, זה לא כמובן נשאר ברמת הפאן, פאן, פאן, כלומר, אני חושבת שלטווח הרחוק, אנחנו נראה עוד פרמטרים שנלווים לזה. כלומר, מה באמת אחוז, עד כמה זה מדכא, עד כמה זה מאכיר, עד כמה זה... לא יודעת, גם היו מקרים של ילדים שנסחפו לעולם הגיימינג, ואחוז המתאבדים במדינות עלה, כלומר, שאת 24-7 בעולם וירטואלי, okay. וכזה מעופפת מהעולם הממ... ממשי, כלומר, יש פרמטרים ולא מאוד... ולא רק התאבדות, גם האלימות בהתאמה, אלימות את האלימות ו... של ילדים ואלימות נכון, נכון. של נוער. נכון, אלה זה דברים, זה דברים נכון. שאנחנו חייבים, ואני מאמינה שגם יימדדו בטווח הרחוק, אבל זה באמת שאלות הרות גורל. כלומר, זה לא העיקר כלומר, דיגיטלי כזה נשמע, אוקיי, קדמה, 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 ויש פה שאלות באמת אנושיות. גלובליות שאנחנו נצטרך לבחון. נכון, והאנושות כבר מתחילה לעשות את זה, ואני יכולה להגיד לך שפילוסופים כאלה, צעירים וחתיכים, כי תמיד כשאת אומרת פילוסוף, את חושבת על איזה אחד בן כן. 90 עם שלוש שעות לגונות, וזה, לא. פילוסופים צעירים וחתיכים, היום זה מה שהם עושים וחוקרים, ולשאלות, שוב, מוסריות ואתיות mm -hmm. מהמדרגה הראשונה, ובאמת, למשל, מה שדיברתי על צניעות, או על נשים, תחשבי, נשים, מוסלמיות, האם האבטאריות mm -hmm. שלהן צריכות mm -hmm. ללכת בכיסוי ראש? כן. אני לא יודעת. בעיקרון לא, אבל אני לא אני יודעת. אני לא יודעת, אבל זאת שאלה, וזאת שאלה כן. מאוד מאוד מעניינת. Uh, זאת אומרת, הסיפור הזה של המטאברס, הוא פותח אותנו uh, לכל כך הרבה uh, אפשרויות אנושיות חדשות לחשוב על עצמנו ולחשוב על הזן שלנו. כן. ה-man הזה הוא כבר לא... Uh, כאילו האבולוציה הזאת של באנו מהקוף, באנו מזה, או לא משנה איזה סיפור שתבחרו, הוא כבר סיפור אחר, כי נכנס פה בעצם הסיפור ההיברידי של האדם והדיגיטל, ועוד היה פעם האדם והמכונה. עכשיו... פשוט כבר אין, אין, אין. עזבי את המכונה בכלל, אין פה מכונה, אין פה כלום. אין פה, הכל על אוויר. בדיוק. וזה דבר מדהים, זה באמת לא, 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 עזבי, מקריב. ואנחנו, כן, נחזיר את זה שנייה לאופנה, לפני שאנחנו סוגרות את הפרק. נכון, יאללה. לבגד הווירטואלי יש משמעויות שהן משמעויות ברורות וחד-משמעיות. לא פחות מאפשר הבגד אם לא יותר. לא פחות ואם לא יותר, בדיוק. ובאמת, הבגד... האופנה היום זה הכיוון המאוד מאוד חזק שהיא הולכת אליו, שלא נבין לא נכון. זאת אומרת, בתי האופנה ממשיכים לייצר בכמויות ברורות את הבגדים הממשיים, אבל, ואני אומרת פה אבל גדול, זה מתחיל, אנחנו כבר מתחילות לראות איך יש לזה השפעה חד משמעית, ושוב, נחזור על הנושא האקולוגי, זה הולך איתו יד ביד, mm -hmm. ולהרבה מהם, כמו רשתות מהירות, זה יכול אפילו לפתור את הבעיות שבהן הן אה, מואשמות. כן. של כאילו אתם... אה, של ניצול, של... אה, בדיוק, של, של שטיפות, זיהום. של שטיפות, של זיהום. אה, וברגע שהן ייכנסו לתוך המשחק הזה, אני חושבת שזה יהיה פשוט אה, בשורה כן, מטלטלת לעולם. לא, זה לעולם. נראה לי, ייקח זמן או שלא. כן. ואת זה רק הזמן יגיד. רק הזמן יגיד. רחל גט סלומון, אנחנו סוגרות את הפרק המטאוורסי המטורלל הזה. מטה, מטה, מטורף. מטה, מטה, מטורף. איפה מוצאות אותנו? אנחנו בספוטיפיי, אנחנו בעוד יותר, אנחנו באפל פודקאסט, בגוגל פודקאסט, ביוטיוב. אה, בפייסבוקים גם... הפרטיים שלנו, באינסטגרם בדיוק, עם הפרטיים שלנו. בדיוק, תמשיכו להגיב, להטריד, לשגע, זה לא משגע, לשגע, זה אנחנו כיף. אנחנו קצת עסוקות, אבל אנחנו עדיין שם. תדעו שאנחנו מנהלות <laughs> עכשיו. תפס <תפסיקי, laughs> <אני> לא... <laughs> היא המנהלת הבחירה, אני כזה קצצת. מה, את לא מנהלת? ממש לא, אני, אני, אצלנו הכל זה, כולם בצוות, אין אה, כזה, כולם בצוות, <laughs> אוקיי, העולם השוויוני <laughs> של ההייטק, אל תקנו את זה. <laughs> <laughs> uh, תודה רבה לכל, לכל המאזינות והמאזינים, נתראה בפרק הבא. ביי ביי. HA-Podcasting podcasting Israel. Israel.